שלום לכולם. אומר שלמה המלך, החיים והמוות ביד הלשון. שלמה המלך לא אמר, החיים ביד התרופה. המוות ביד האקדח. הכל ביד הלשון. אדם שיש לו לשון טובה, נקייה, אתם יודעים מה זה אומר? שהוא נקי. כשאדם מדבר טוב, אתם יודעים מה זה אומר? שהוא טוב. כשאדם... דן לכף זכות, אתם יודעים מה זה אומר? שהוא נקי בפנים, יש לו לב טהור. כשאדם מדבר שלילי, לשון הרע, רכילות, תלונות, למה זה, השכנים ככה, אשתי, למה, הילדים, אוי, או, או, בעבודה, מדבר כל היום רע, למה? כי הוא רע. הפה הוא קולמוץ של הלב. אנחנו אומרים בהגדה של פסח, חכם מה הוא אומר. אחד ההסברים, חכם מה הוא? אומר. אתה רוצה לדעת אם האדם הזה הוא חכם? תראה מה הוא אומר. רשע, מה הוא? אומר. הדיבור מעיד על האדם. אדם שמדבר טוב, מפרגן, מספר שבחים על אנשים, מודה, אומר תודה, שמח, מחייך, מאושר, יש לו לב נקי. יש לו אתרוג שלם. אדם שמדבר שלילי, מתלונן, רואה רע, חושב רע, כי עצמותו רע. אדם הוא, מצ... הוא מצלמה של העולם. אתה משדר לעולם, אתה יודע מה אתה משדר לעולם? אתה משדר לעולם מה שבעצמותך. אתה רואה טוב בעולם, אתה רואה את העולם יפה, אתה רואה את טוב, עולם חיובי, כי אתה חיובי. מה תפקידנו? לראות טוב. איך נראה טוב? נעבוד על הפנימיות שלנו. ברגע שהאדם מתחיל להתייחס אל עצמו, לנקות בעצמו, איך מנקים בעצמנו? על ידי שחושבים ובודקים איפה אנחנו טועים בהסתכלות שלנו. איפה אנחנו טועים בדיבורים שלנו. הדיבור הוא אחד העדויות על הניקיון שלנו. ככל שאדם מדבר טוב, זה אומר שיש לו חשיבה נכונה, טובה ובריאה על העולם, על החיים, על המציאות, על האישה, על הילדים ועל כל דבר בעולם. במה הכל תלוי? איך אדם תופס את העולם. לכן, אמר דוד המלך, האמנתי כי אדבר. פי ידבר אמונה. אדם שרוצה לזכות לאמונה, יוציא דיבורים של אמונה. ברגע שאתה תוציא דיבורים של אמונה, זה ישפיע על הפנימיות שלך, אתה תתחיל להיות כזה. בהתחלה זה יהיה מהשפה ולחוץ, לאחר מכן זה ייכנס פנימה יותר, עד שאתה תחזור ותשנן, ותחזור ותשנן, אשתי טובה, אשתי טובה, אשתי טובה. אבל יש דברים לא טובים, אני מתעלם, אני רואה את הטוב, רואה את הטוב, מדבר טוב, טוב, חושב עליה טוב, בעצמותך יש לי אישה טובה. אני טוב, אבל אני לא טוב, אני טוב יותר ממה שהייתי פעם. יש לי רצונות, יש לי שאיפות, אני מנסה, יש לי גם דברים, יש פחות טובים, אבל אני עצמותי טוב. ככל שאדם רואה בעצמו טוב, חושב על עצמו טוב, הוא גם יראה טוב, יעניק טוב, ויהיה לו חיים שמחים, שלווים, וכולם ירצו להידבק בו. כי הטוב נדבק בטוב, הרע נדבק ברע. התפקיד שלנו בעולם הוא לראות את הטוב ולומר אותו. יש הרבה אנשים, קשה להם להחמיא, קשה להם לפרגן. אז יש כאלה אומרים, מה העצה? אז אני נותן לו עצה, תקנה לפחות מתנות לאשתך. ועל ידי המתנה זה מעין הבעת תודה והערכה, שאומנם לא נאמרה, אבל המתנה היא מעין אמירה סמויה. או שתעשה יותר את רצונה, אז זה יהיה פיצוי, אבל זה עדיין לא יסתור את זה שאתה תהיה חייב לעבוד את עצמך ללמוד להחמיא ולפרגן. כי הדיבור מחיה. מחיה את השומע, מחיה את עצמך, מחיה את העולם. כי כל העולם נברא בדיבור של הקדוש ברוך הוא, לכן לימוד התורה... עליו העולם עומד, שמדברים, לא דומה לימוד תורה שאדם מוציא בפיו, לאדם מתבונן במילים ובאותיות. ככל שאדם יותר מוציא, א', הוא יותר זוכר, ב', זה יותר נטמע ונכנס בתוך איבריו, עד כדי כך שהדיבור משפיע גם על הזכירה של האדם. וככל שאדם מוציא את הדברים, חוזר על הדברים, משנן את הדברים, כך זה, התורה נהיית חלק ממנו. כי באנו לעולם הזה, עולם זמני, עולם חולף לעמוד בניסיונות. אחד הניסיונות הגדולים הוא הדיבור של האדם. בדיבור אפשר לבנות, בדיבור אפשר להרוס. הכל תלוי איך מדברים. יש אנשים שהם לא תמיד חושבים מה הם רוצים לומר. אז הם אומרים מה שהם רוצים לומר, מתי שהם רוצים לומר, איך שהם רוצים לומר, אז הם צריכים גם לדעת. הם גם ישמעו מה שהם לא רוצים לשמוע, מתי שהם לא רוצים לשמוע וממי שהם לא רוצים לשמוע. איך אומרים רבותינו? עד שאדם לא הוציא את המילה, הוא בעל הבית על המילה. מהרגע שהוא הוציא את המילה, המילה בעל הבית עליו. מספרים, נראה כמה שדיבור משפיע. אומר המהר"ל מפראג, הדבר שמחבר מאוד מאוד בין בעל ואישה, זה הדיבור. שיחה, אכן חשוב שיהיה חצי שעה ביום שיחה ביניהם. שיחה, לדבר. הדיבור מחבר. מה מרחיק ביניהם? אחד המרחיקים הגדולים? ברוגז, לא מדברים, שברו את הכלים. ואז, ככל שלא מדברים, הנפש מתכווצת, מתרחקת ונהיה ריחוק. מה מקרב דיבור? לשמוע, להקשיב, לתת לשני לסיים את הדברים. כותב אבני סחר, שאדם שמקשיב לשני על הבעיות שלו, לצרות שלו, הקדוש ברוך הוא כל כך שמח בכך, שאותן צרות שיש לחבר, שהקשבת לו, לך לא יהיו אותן. למה? כי קשה להקשיב לשני שמספר את הצרות שלו. אבל כשאדם מוציא ומדבר על הצרות שלו, על הקשיים שלו, זה משחרר אותו. זה נותן לו כוח, נותן לו תקווה, הוא מקבל פרופורציה לבעיה. שימו לב, סיפור נפלא, מחזק. מה זה כוח של שיחה נעימה? של דיבור נעים, לאן אפשר להגיע, מה אפשר להשיג, והכל בכוח של דיבור. דיבור מחבר, דיבור בונה, במיוחד שיחה בעל ואישה, שיחה עם הילדים. דרך אגב, או לא בדרך אגב, כמה חשוב לשמוע את הילדים, לתת להם לדבר, לתת להם להוציא, לשבת איתם, להעצים להם את הדיבור, לשבת איתם בבית, להגיד, בני, מה אתה רואה בבית? שהוא יספר, אני רואה שולחן, רואה כיסא, רואה מנורה. הילד לאט לאט גודל, תתאר לי יותר פרטים. גם אתה לומד לתת לילד לדבר בצורה פרופורציונלית בהתאם למציאות הקיימת. כי הרבה פעמים ילדים מקצינים, רואים מנורה קטנה ואומר, אבא, ראיתי פרוז'קטור. אז אדם, על ידי הדברים הקטנים הללו של כוח הדיבור, יכול גם ליצור מציאות א', קשר עם הילד, ב', לתת לילד לראות את העולם בצורה נכונה. ולא יגיע חס ושלום למה שאנשים אומרים שקר, שבאמת זה לא שקר, זה דמיון של הילד, רק ההורה חושב שהוא משקר, באמת הוא לא משקר, הוא לא יודע להביע את עצמו, והוא לא יודע לתת הגדרה למציאות כפי שהיא באמת. ולכן, טוב יהיה כך לעשות גם בחוץ, מה אתה רואה עכשיו, שיתאר לך ערים, גבעות, כבישים, מכוניות וכן, על זה הדרך. אחים ואחיות יקרים, בואו נראה מה הכוח של דיבור, מה הכוח של שיחה, כמה זה מחבר, וכמה שאפשר להשיג עם זה תוצאות נפלאות ביותר. מסופר על יהודי שהבן שלו, לצערנו הרב, רצה להתחתן עם גויה. הייתה לו לא חברה גויה, הוא התקשר לרב גרוסמן במגדל העמק, הרב הצדיק, מזכה הרבים הגדול. הרב, הוא שאל את הרב, הרב מוכן לדבר עם הבן? הרב אמר בוודאי, מצווה גדולה. הרב גרוסמן ישב איתו והסביר לו, חס ושלום, הוא מתחתן עם גויה, זה ילדים גויים. ומה ההשלכות, והוא מפסיד, והוא נזר הבריאה, ומה זה יהודי, וחלק אלה קמים ממעל, ועם ישראל, וככה התחיל לתאר לו ולספר לו, אז הוא מפסיד את העולם הזה, עולם הבא, המשכיות וכולי. שמע את הדברים, אותו יהודי, הרב גוסמן היה משוכנע שהוא השתכנע, אבל כנראה היצר של התאווה היה חזק יותר מזה. ואמר הרב, שמעתי, אבל תודה רבה להתראות. אבא שאל את <"בנות>, הבן, נו, אתה משנה דעתך? אמר לו, לא. שוב האבא פנה אל הרב גרוסמן, אמר לו, מה עושים? אמר, תשמע, אולי נדבר עם האדמו"ר מלילוב, אולי הוא יסכים לדבר איתו. הרב דיבר עם האדמו"ר, האדמו"ר אמר, בוודאי, מצווה, שמחה, למה לא? הבחור הגיע, גם כן הסכים, שמח שיש לו זכות להיפגש עם האדמו"ר מלילוב, קודש קודשים. האדמו"ר, במרפסת הבית, בקומה השנייה, הייתה לו מרפסת, סידר שולחן, שתייה, עוגות, ניצוחים, קצת ממתקים, וסידר ככה שתי כורסאות, הבחור יש שם את הרגליים שלו ככה על המעקה של המרפסת, והרב ישב איתו, שוחחו במשך שעתיים. אחרי שעתיים הבחור הודה, תודה רבה, נפרדו, חיבוקים. אבא פנה אל הבן שלו, אמר לו, נו, אתה מוכן לרדת מהעניין הזה? הוא אומר לו, מאיזה עניין? הוא אומר, של הגויה. הוא אומר, למה שאני ארד? הוא אומר, מה, אדמו"ר לא דיבר איתך? הוא אומר, לא, לא, לא דיבר איתי. אמר, טוב, כנראה הייתה פה טעות, אי-הבנה. התקשר אל הרב גרוסמן, האבא של הבחור, הרב גרוסמן אומר, תראו, כנראה אדמו"ר מיללוב לא הבין אותי, לא יודע, אולי היה אי-הבנה. הוא מתקשר לאדמו"ר מיללוב, ואומר, לא דיברת איתו על, ה... על הגויה? הוא אומר, לא. הוא אומר, אז האבא פשוט שואל, למה לא דיבר? כאילו, מה, מה העניין? הוא רצה שתדבר איתו על הזה. הוא אמר לו, האדמו"ר מיללוב, שתגיד לאבא, תשאל את האבא, איך היה לבחור, לבן שלו, לשוחח איתי? איך היה לו? הרב גרוסמן מתקשר, אומר, הרב, האדמו"ר מיללוב, שואל, איך היה לבן שלך לשוחח איתו? איך היה לו השיחה? אז אבא שאל את הבן, והוא אמר, פשוט היה לי כל כך חוויה, היה לי כל כך כיף, אני פשוט התאהבתי בו. כך הוא אמר, פשוט התאהבתי בו. אמר האדמו"ר מיללוב, אם הוא יתאהב בי, הוא כבר לא יאהב גויה. אחרי שבועיים הוא עזב את הגויה. מה היה פה? הוא לא דיבר על הגויה, על מה הוא דיבר? שיהיה לו כיף, אווירה טובה. השיחה חיברה ביניהם, התאהב באדמו"ר. הת... התאהב בקדושה, כשאדם מתאהב בדבר, אז ממילא את שאר הדברים הוא מזיז הצידה, על ידי השיחה. מתאהב בילדים, במשפחה המאוחדת, ממילא לא נרצה את שאר הדברים, ואז יהיה לנו שמחה, אהבה, שלום ורעות. תודה רבה והצלחה לכולם.